רואה בועז ביסמוט, הליכוד, שלום, לשעבר עורך ראשי של ישראל היום, מה שלומך? מצוין, שלום ניטל. תשמע, יש הרבה עניינים פוליטיים על הפרק, אבל לפני שנדבר על העניינים הפוליטיים ועל הפסילה של עמיחי שיקלי, אני רוצה לדבר איתך על עתירת מפלגת יש עתיד ויאיר לפיד נגד ערוץ 14, הוא מכנה את ערוץ 14 ערוץ תעמולה, במילים אחרות, מנסה לסגור את הערוץ, אתה היית עורך של ישראל היום, אתה חווית בעצמך בזמנו את הניסיון גם להשתיק כלי תקשורת מהימין, מה אתה חושב על העתירה הזו? קודם כל אני מופתע, אולי אני תמים תגידי לי, אבל הבוקר כשהזמנתם אותי, אז בחנייה אני ציפיתי לראות חלק מהמיטאי פה מפגינים, תומכים, הפגנת תמיכה בעתכם, שכל אותם, אלה חסידי, אלה שמודאגים מאוד לדמוקרטיה הישראלית, לא ראיתי אחד. לא ראיתי אפילו אחד, וזה מה שמטריד אותי. איפה? איפה כל העיתונאים? איפה כל האורחים? איפה כל העמיתים לתקשורת? אגב, אני הייתי כבר בסרט הזה, וראיתי שסולידריות זה רק שזה בצד אחד. מה לעשות? ערוץ 14 הוא כלי תקשורת ימני, כלי תקשורת ערכי, כלי תקשורת חשוב, וכן יש לו צד. עכשיו, אני מכיר את הסיפור הזה מקרוב. אני הייתי הרבה שנים הרי גם כן פאנליסט באולפן שישי, הייתי עורך ראשי של עיתון ימין. אני יודע, אני מכיר את ה... איך נגיד את זה? איך מנסים לפגוע באמינות שלנו? כביכול, את, למשל, יושבת מולי, את עכשיו, לצורך העניין, כן? רכיחה, גם אני, אל תדאגי. אין לנו השקפת עולם, אין לנו עמוד שדרה, אסור לנו. אנחנו, או אליהם, כן? אנחנו חלק מהעדר. בוא נהיה חלק מהעדר, ואז אנחנו נהיה כשרים, יחבקו אותנו, ילטפו אותנו, יתביכה בנו. כן, יש השקפת עולם שהיא מותרת כנראה, והשקפת עולם שלו. הסיפור הגדול פה זה שיש כלי תקשורת ימין, ושיאיר לפיד והשמאל מנסים היום לסגור אותו. כי מה זה הסיפור הזה של להציג אתכם כביכול ככלי תעמולה? זה לבוא להגיד, אתם לא אמינים. איך אתה פוגע בכלי תקשורת? אתה פוגע באמינות שלו. אז קודם כל תירגעו. הציבור אוהב אתכם, אתם מאוד חשובים לימין. הימין חשוב לדמוקרטיה, יותר מזה, הימין הוא גם רוב בקרב האוכלוסייה היהודית בישראל, ובוא, למה יש את ה... מאחר ובשמאל מאוד אוהבים לעשות השוואות, השוואות איומות, ליברמן זוכרת, איזו השוואה מטורפת עם גייבלס, אז אני לא מאלה שעושים השוואות, יש לי האחריות גם כן להיסטוריה ולהשוואות עצמן, אבל לנין, אני לא משווה עם אף אחד, אבל לנין תמיד היה אומר, אל תתווכח. פשוט אל תתווכח עם, עם היריב שלך, תתעלם ממנו, או אפילו לא תתעלם ממנו. תראה שאין לו פנים, הוא לא שווה שום דבר. זה בדיוק מה שעושים פה. בפעם האחרונה שבדקתי, תפקידה של התקשורת הוא לבקר, לבקר את מוסדות השלטון. ולכן הרצון להשתלח בערוץ שמבקר, רחמנא ליצלן, את השלטון, הוא פשוט כן, אבל יש בעיה. אתה יודע, תמיד עכשיו יש דבר חדש. אני, מאז שנכנסתי לפוליטיקה, ברגע שאתה אומר משהו שלא מוצא חן, אני ראיתי גם מרואיינים, שמעתי הבוקר את חברי, ידידי עכשיו, השותף שלי, סעד, המתראיין לאחד מכלי התקשורת, ואז מיד אמרו לו, אתה פה אומר דף מסרים. עכשיו אני מכיר את האיש שישבתי איתו לפני שבועיים, הוא אמר בדיוק דברים שהוא אמר לי. מה הסיפור הגדול? זה שכמובן ברגע שאתה ימין, או שאתה כלי תעמולה, או שאתה דף מסרים, יש לי חדשות בשבילך. האם יכול להיות דווקא שכל כלי התקשורת האחרים, שהם לא ערוץ 14, פועלים הם על פי דף מסרים? חשבת על זה? אולי זה הפוך. אז תמשיכו, תבורכו ותמשיכו בעבודה חשובה, ואני חושב שגם כן, גם הדמוקרטיה, גם ההיגיון, אף אחד לא ייתן לדבר הזה להתרחש, אבל זה רק מראה עד כמה יאיר לפיד לא במקום הנכון, לא בתפקיד הנכון, ולא מסוגל להתמודד. אבל עוד פעם, אלה הפנים של השמאל בישראל. דמוקרטיה, כל זמן שאתה מביע את דעתם שלהם. וואן זה ההודעה שלך, זהו זה, סוגרים. כן, ממש חופש ביטוי וליברליזם, מה שנקרא. בוא נדבר, בועז, קצת על מה שקורה בליכוד. עמיחי שיקלי, אנחנו חודש לבחירות. עמיחי שיקלי נפסל על ידי ועדת הבחירות. להערכתך, זה יעבור בעליון? גם פה זה דבר שהוא בדיוק שערורייה. זאת אומרת, מה קורה בעצם? מה הסיפור? וזה לא רק בישראל, זה בכלל בעולם. ברגע שהשמרנים, הימנים, את יודעת, אתם הופכים להיות רוב, וזו הדמוקרטיה. דמוקרטיה, עד כמה שאני יודע, זה מה שהרוב רוצה, ולא עריצות המיעוט, אלא אם כן שינו את הכללים, וזה בדיוק הסיפור, משנים את כללי המשחק. פה הליכוד, על פי כל סקר נתון, הוא זה שמסוגל באמת להרכיב את הממשלה הבאה, וטוב שכך, אגב, כשאתה רואה את בעיות השעה, אז טוב שכך. אז מה עושים עם שיקלי, למשל? אתה רואה שמקבלים להחלטה שזו, איך אני אגיד, זה מהלך פוליטי שקוף, אמרתי את זה בזמן אמת, ואגב, צדקתי, כשראינו אותי באותו בוקר, אמרתי שדבר, זה היה בבוקר, ואמרתי, מהלך פוליטי שקוף, לפסול את שיקלי, ועוד כמה שעות לפסול את בלד. מה קרה כעבור מספר שעות? פסלו את בלד, זה כל כך שקוף, שאני צפיתי את זה עוד באותו בוקר, וידענו בדיוק מה עתיד לקרות. עכשיו שיקלי עצמו, מה, הוא נהג כפי שהוא נהג, מאחר והוא לא כזה out of the blue, קם בבוקר ואמר, יאללה, אני אעשה את מה שאני אעשה. הוא דגל באג'נדה של המפלגה קודם כל, דבר ראשון, הוא לא ערק, זה חבריו בימינה שערקו, ערקו מה... מצביעים, זה אחד. לאחר מכן הוא פנה לבית משפט, בית משפט בחוזי, בהרכב של שלושה שופטים. הייתה שם סוג של פשרה. מה זה סוג שלה? הייתה שם פשרה. הרי שיקלי,
זה לא אני אומר את זה, פורסם ששיקלי שקל באמת להקים מפלגה אחרת, ויכול להיות שזה נכון. אני קצת מכיר את עמיחי שיקלי, שהוא בחור ישר, הגון, היה חבר כנסת גם כן, מסור, חרוץ ומחנך בישראל, לוחם בישראל. אז מה עושים הסיפור הזה? פוגעים בליכוד, מה עושים? כמובן שמוצאים אותו מהמשחק, בא השופט עמית ומחליט שהוא לא יכול לרוץ. אבל מה הדבר שאותי זעזע באותו יום? וזה באמת מזעזע, וכל הציבור צריך להזדעזע מזה. שדין שיקלי כדין בלד. גם אם תגידו לי, זה לא מאותן סיבות שהם נפסלו, תחשבו שבספרי ההיסטוריה הפוליטית של ישראל, אני מקווה מאוד שזה לא יקרה, ושבית משפט העליון, הרי הליכוד, אנחנו מערערים על ההחלטה. שפעם אחר פעם בית משפט העליון מבטל את ההחלטה של ועדת הבחירות בנוגע לבלד. כן, נפסלו. עמיחי שיקלי, לוחם, מחנך, אידיאולוג, אדם שלא בגד בבוחריו, ובלד, תנועה שאני מגדיר אותה כתנועת, כמפלגת אויב, איך את יכולה להגדיר את זה אחרת, כן, את ההיסטוריה שלהם. אז מי שלא קיבל את שיקלי כחבר כנסת, יקבל אותו כשר, כמו שאומר נתניהו? אני עדיין רוצה לראות אותו, אם אפשר, גם שר וגם חבר כנסת, למה לא? כן. אני עדיין, רגע, יש בית משפט עליון, יש עדיין החלטה, אני מאחל לשיקלי רק דברים טובים. כן. האיש הזה היה במשך שבועות, חודשים ארוכים, צדיק אחד בסדום, זה לא רע. אתמול, אגב, צפיתי באחד הערוצים המתחרים שלך, שאגב, כמובן, אין שם מסרים, והכל שם כשר, ומאוד מאוד אובייקטיבי, ושיקלי התראיין שם, ולאחר מכן ראיתי את כל הנציגים של ימין אחריו, אז שיקלי ממשיך, וכל האחרים ששכחו את האידיאולוגיה, מחפשים את עצמם. כן, ואולי זה המסר, אני חושבת, שלמדנו מהסבב השנה האחרונה. לכן אני אומר גם, כן, הדרך שבא באמת השופט עמית, הוא הלך לחוק היבש, אבל אני חושב שמה, זה הפרס במרכאות שאתה נותן לאידיאולוג האחרון, ותרשי לי גם להגיד דבר נוסף, נניח שמרץ היו מצטרפים, רחמנא ליצלן לליכוד, נניח, מרץ היו מצטרפים, וחברת הכנסת לסקי, שניהלה את המאבק הזה נגד שיקלי, הייתה מחליטה שהיא לא יכולה אידיאולוגית, היא לא עומדת בזה. היא הייתה היום גיבורה, הרי, היו מעריצים מעללים אותה, היום היא הייתה אולי מספר אחד מועמדת ל, אם אפשר, רשות ממשלה, אם אפשר גם כן משרת נשיא, ולמה לא גם הרב הראשי. אז בחייכם, כל הצביעות הזו כבר עד כאן. אז אם הזכרת באמת, בועז, את בלד, למה הליכוד ומפלגות הימין לא הגישו בקשה לפסילה של בלד? יפה אמרת, כי זה משחק. זה הרי אמרתי לך שבאותו בוקר, ידעתי כבר שבלד יפסלו עוד לפני שבלד נפסלו. תראי, זה משחק מכור, כל הסיפור הזה, כל הדבר הזה. ואם כבר לפסול, אז אני גורס שצריך לפסול גם את בלד, גם את טל וגם את חדש. אני לא חושב שצריך להיות בכנסת ישראל בכלל אנשים גורמים, מה זה מפלגות שהם אנטי-ציונים. תחשבי לרגע, וגם הצופים בבית, איימן עודה, הוא לא הרי בלד, עד כמה שאני זוכר זה חדש, נכון? איימן עודה קורא הרי לחיילים הלא יהודים להתפרק מנשקם בזמן מבצע צבאי. תגידי, זה נראה לך סביר? זה היה סביר בארצות הברית? זה היה סביר בצרפת? למה אנחנו צריכים, אנחנו, בשם מה? בשם איזו נאורות אנחנו צריכים לספוג דברים מטורללים, אפילו מסוכנים, הלוואי מטורללים, מסוכנים שכאלה? אני לא מבין את זה. כן, אז אולי אם ננסה לפרוט את זה ברמה הפוליטית, ברמת המצביעים, במידה ובלד תיפסל, זה יעזור או יזיק להערכתך למפלגות הערביות? תראה, אני לא באתי לפה כפרשן פוליטי, אני רק יודע דבר אחד, ההיגיון אומר דבר כזה. הרי כל הסיפור הוא כזה. מצד אחד, בשמאל כמובן, הכל כשר, הכל מותר כדי לא לבזבז אף קול, ובימין, מה לא נעשה כדי שהם יבזבזו קולות. ואני אסביר הרי ראית היטב, בלד כמובן נפסלת, הכל טוב ויפה, ואז כמובן לרכז את הקולות, או לקרוא למעשה מה בעצם עושות מפלגות ציוניות בישראל, מעודדות הצבעה למפלגות כמו טל וחדש. הרי זה הזוי. לעומת זה, בימין הישראלי, אחרי שכבר אנשי ימין עברו כבר לשמאל, ואני חושב על שר, וכמובן בנט ששירת את, למעשה הכשיר את לפיד, והפך באמת, זאת אומרת, הוא עצמו להערת שוליים בהיסטוריה שלנו, וזה מאוד קשה לי להגיד את זה, כי זה אינסטיטוציה, זה ראש ממשלה. אחרי שעשו את הדברים האלה, מה עושים עכשיו? אז החרדים, שותפים שלנו, אז הלימודי הליבה, כמובן, הם לא לומדים, הם לא ציונים, אגב, אפרופו, כן. לא ציונים, שיבת ציון, חרדים, לא שיבת ציון. אחרי זה כמובן, כל הסיפור של בן גביר וסמוטריץ', כל הסיפור עכשיו זה איך השמאל לא מאבד קול, ואיך פוגעים באמינות, או כל דבר שקשור איכשהו לימין, כן. פסול, אפרופו כל דבר שקשור לימין, גם אתם, שאתם כלי תקשורת ימני, מכובד, ערכי, מקצועי וחשוב, גם אתכם מנסים לפסול. כולנו באותה קלחת, קוראים לזה. כן, ואם דיברנו על המפלגות הערביות, רע"מ?
כבר לא שותפה לגיטימית? רע"מ לא שותפה, היא גם לא הייתה שותפה לגיטימית, לא, אמרתי את זה הרבה מאוד פעמים, גם בכלי תקשורת אחרים. לא בגלל שאתה אומר משהו 940 אלף פעם, זה גם כן אומר שזה נכון. היו מגעים עם רע"מ, אבל לא בעניין הזה. רע"מ תחת מפלגה בהנהגת הליכוד, לא היה לא גורם מכריע. אז מי משפיע? גם בממשלה האחרונה, בקואליציה האחרונה, רע"מ, אחים מוסלמים, שגם במדינות ערביות הם פסולים, אצלנו במדינת ישראל, במדינת היהודים, האחים המוסלמים היו גורם מכריע. תראי את הרק לא ביבי, לאיזה הזיות, לאיזה טירופים, לאיזה סחרור זה הביא אותנו. אני מאוד מקווה שבאחד בנובמבר אנשי ימין יבואו להצביע. אז איך באמת אתם הולכים לצאת מהפלונטר הזה? ונשים סוף. רק דבר אחד, כל סקר מראה, כל סקר מצביע על כך שבאמת המפלגה היחידה באמת שיכולה להרכיב את הממשלה הבאה זה הליכוד. אף אחד לא באמת רוצה הצעת רוטציה אולי לגנץ? סליחה? הצעת רוטציה לגנץ, שיהיה ראשון ברוטציה? למה להגיע לשם? קודם כל צריך ליכוד חזק, צריך ימין חזק, בגוש ימין חזק, יוציא את המדינה הזו מהפלונטר, ויותר מזה גם כן. אני יכול גם להרגיע את כל אזרחי ישראל וגם את התושבים הערבים של ישראל. לכולם, ליכוד, ממשלה יציבה בהנהגת הליכוד, טוב לכולם. ממשלת שמאל רעועה, רעה לכולם. ראינו את זה, זאת אומרת, זה הוכח. אז אולי לסיום, אנחנו חודש לבחירות, כרגע עושה רושם שהקמפיינים בכל המפלגות די מנומנמים. מה הולך להיות הקו של הליכוד עכשיו בחודש האחרון? קודם כל, הליכוד צריך באמת, בליכוד אנחנו מפלגה, קודם כל אנחנו תנועה דמוקרטית. הפריימריז יכולים להעיד על כך, ואתה רואה באמת שהריבון, הריבון זה העם. הריבון הוא העם, ואני רוצה את טובתו של, אני משרת אגב, אני משרת של הציבור, עמידי לי אחרי חודש וחצי, חודשיים בפוליטיקה, אני מבין עד כמה בתנועת הליכוד העם הוא הריבון. עכשיו אני רוצה בטובתו, הוא בטח ובטח רוצה בטובתו, את ואני גם כן חלק מהעם הזה, ולכן אני מאוד מקווה שבאחד בנובמבר לא תהיה שעננות, תהיה אפס שעננות, ונעשה בדיוק את מה שהשמאל רוצה לעשות, אבל אנחנו נעשה את זה בדיוק, להשיג 100% מהקולות, הלוואי מי ייתן. אני אעצור לרגע, אני אגיד, אני התחלתי להתעניין בפוליטיקה או להיות מעורב ב-81, הליכוד אז היה עם 47 מנדטים, זה היה משהו מטורף, 48, עבודה 47, אנחנו עדיין מעל 35, זה יכול להיות בהחלט ריאלי, מפלגת העבודה, 5 אולי זה ריאלי, אז אני רוצה להגיד לציבור הימני, בוא נשחזר את הימים הנפלאים שלנו, כי הפוטנציאל קיים, הפוטנציאל קיים. איך היה אומר מורי ורבנו, מורנו ורבנו, מנחם בגין, מחל, מחל, מחל. ועוד דבר, לא נעים להגיד, סליחה שזה מפריע לכל מיני ערוצים מתחרים שלכם, גם הקפטן של הקבוצה שלנו, קוראים לו בנימין נתניהו, הוא יודע את העבודה, אני מקווה שיסמכו ויתנו לו את המושכות שוב, כדי לחזור ולהתקדם ולדהור קדימה. אוקיי, בועז ביסמוט, הליכוד, תודה רבה. תודה, תודה לכם. וערוץ 14, אני איתכם. תודה רבה.